אני חושב שהתחלתי לכתוב שירה כדי לא לעבוד. חושבת שהתחלתי לעבוד כדי לא לכתוב שירה. חושב ש... בדצמבר 77, לאחר ביקור סאדאת, סליחה על הצד הפוליטי שאני ממליץ להם, אבל הענקי, סאדאת הופיע בכנסת ונשא את הנאום הידוע של לא עוד מלחמה, לא עוד שפך דם וכולי. ואז יצאה משלחת של עיתונאים לקהיר. בן אליסר כבר היה השגריר הראשון, כבר היה לקהיר. והעיתון דבר שבו עמדתי שלח גם אותי, לא בתור מזרחן, לא בתור מומחה, או דובר ערבית, אמרו, בפגישה כזאת אולי צריך שיהיה גם סופר. ופגשתי שם, לפי המלצתם של פרופסור צפון סומך ושמעון שמיר, הם יפנו מכתב לאדם בשם דוקטור חוסיין פאוזי, אחד מגדולי אנשי הרוח במצרים, ובאתי אליו עם איש השידור הערבי יצחק הלוי, המכונה אבו בדיה, שנודע לדוקטור פאוזי שאבו בדיה הוא בנו של דאוד חוסני, גדול המלחינים היהודים של מצרים, הם נפלו איש הצבא רכיב, הוא בחור שעה ארוכה. ואז שאלתי את דוקטור פאוזי, למה? על יד סואץ, פורט סואץ, הייתי עדיין אנדרטה, רואים טנק ישראלי פגוע עם שתי זלדות כמו החיות לידו שאין הגמשים, והיה כתוב מצרים מקבר לפורשים. למה? הרי לפני חודש היה כבר נשיא מצרים בארץ, למה לא הורידו את זה? כל דגלי מדינות ערב. אתה יודע, אתה צופה אותי, עלות לראות בנו צרפתית, כי אני שלי פחות טובה. כשאתם הגעתם עד גשר עד הלום, 30 קילומטר מתל אביב, ובאיזה מחיר נעצר הצבא, מה חטאנו למצרים שהותקפנו ביומה הראשון של חירותנו? ואז הוא אמר לי, זה היה פשע היסטורי כלפי עם ישראל, כך הוא אמר. אבל לא, העם המצרי לא החליט, המלך הזה פרוק, הנואף והזנאי בראשך. אבל אמרת, לא, אנחנו אומרים את חיילים מצרים ואת המלך. ואז הוא אמר, ישראל התגוננה כערי וזכתה בניצחון, אבל מה עשיתם לנו בששת הימים? ריסקתם את הצבא המצרי. נשותינו בושו בנו, בנינו בזו לנו, ואילו המודיעין הישראלי היה קורא את השירה המצרית שנכתבה לאחר התבוסה, היה יודע שאוקטובר בלתי נמנע. כל קצין מודיעין טוב חייב לקרוא שירה. וככל שאני חושב על זה, כמה אנשים אינם תופסים איזה כוח יש למיעוט הקטן הזה, ואיך הוא משפיע. איך שירים השפיעו על מלחמת לבנון? איך שיר אחד שנכתב 4 ימים לאחר ההתחלה של אפרים סידון, שהוא שיר פרודיה של להקת הנחל בסמלה אדומה ושתי צמות, ילדה קטנה ומרוסקת עצמות, שעמדה ושאלה למה? כל צהל התנהג אחר. ערב טוב. כיף להיות כאן בלב הגן הזה והאגם הזה וככה עם קולות רקע של קרקורי צפרדעים. תענוג מיוחד. אני רוצה להתחיל בשני שירים יותר ישנים, אחר כך אני אעבור לדברים חדשים. השיר הראשון שאקרא הוא שיר שאולי לא צריך לפתוח איתו אירוע שירה, מפני שזה שיר ערס שאיתו נכון יותר
לחתום ערבים ובחולות, אני מקווה שזה לא ירדים אף אחד, והשיר, שהוא שיר ישן שלי, אבל שיר שאני אוהב לקרוא, שמו פרימה. פרימה מלשון לפרום. וזה שיר ארץ שאדם שר לעצמו. איך יכול אדם לשיר שיר ארץ לעצמו? איך יכול אדם להאמין שהוא לבד? אדם נפרם מילדותו כמו חוט מתוך מרבד, ואין דבר בטבע שיוכל להרדימו. אדם נוסע בנפשו לווילנה או מדריד, צפונה מהזמן ומערבה מעצמו. אדם בונה גונדולות ומפליג מבריד לבריד, ואין דבר בטבע שיוכל להרדימו. בהפוך לבן הוא מתקסם וחש כיצד הייתה אמו עכשיו קורעת וחופה את המיטה. הוא שר את שיר הארץ ושומע את עצמו. ואין דבר בטבע שיוכל להרדימו. אז זוהי הפרימה. ואני הולך לאחור בהיסטוריה הפרטית שלי, אל השיר שפותח את הקובץ השמנמן הזה, אמצע הבשר, שיר שכתבתי ביותי בן 19.5 בערך, קץ המאה, fin de siècle. באה את שירה גדולה, שירת ה-HIV. כי סעד הזמנים הוא שיר, הזמן זקוק לסעד. נסע אחר נסע, נצעד, וכל נסע נביא. ואין לנו אלוה, נעליה את הצעד. אנחנו נשאי שירה, עוד קין חיובי, חקוק על לשוננו, העל מוות הוא היעד. נפציע על הזמן הזה כשחר על שכבי, נעיר אותו בפתוס, בדעה צלולה, ברעד. נגיף האלוהות עובר בנפש האדם, כתמחתרת הוא עובר, קבוצת סיכון, איקוני. הזמן זקוק לסעד, נשאי בשר ודם. הקץ להצטנות, הקץ לפשע הלקוני. את בריח התקופה הזאת נועדנו להגיף. עכשיו הוא זמן שירה גדולה. עכשיו הוא זמן נגיף. הוא שירים קצת יותר חדשים, הרבה יותר חדשים אפילו, מתוך מחזור של שירים לבן. בן שאין לי, או שעדיין אין לי, אבל כתבתי לו שירים. טוב, השיר על... יש פה הרבה שחייה, לימוד שחייה, אמרו לי שבירושלים כל כך... לא כל כך יודעים לשחות, אבל בכל זאת, השיר תל אביבי. אני רואה אותך לומד לשחות חזה. פרפר וחתירה תלמד מאחרים. אני רואה אותך צונח ומרים כפות קטנות קטנות למים. ומזה גלים קטנים של אור. אתה כל כך רזה, שאיך אפשר לחשוב שיזע ושרירים וזרע ושיער ואורך כגברים יקו מחר גם בבשר הזה. אני אוהב אותך אפילו בתוכי, בטרם תיווצר. ובאמת
מוטב שתישאר זכור ולא נולד, וכי ניתן להעלות הערב על הכתב כמה אני פוחד ממה שהכרחי, כמה אורגים לחורף העצים בסתיו. אני רוצה לקרוא שיר שכותרתו שפת האהבה. שיר אהבה שכתבתי לפי לחן מן העיזבון של סשה ארגוב. אז בעצם הייתה לי הזכות הגדולה להתאים מילים ללחן שלו שלא היה עם מילים. וזה שיר שמלכתחילה כך נכתב, שפת האהבה. ובחצות, ובחצות, כפות ידיך מתרצות, ומבטך הכל יכול, חוזר סוף סוף להיות כחול. ובחצות, ובחצות, דפיקות הלילה מועצות, ובלי מילה, ובלי מכחול, אני שוקע בכחול. כחול כמו יערות בסתיו, כחול כמו דיו, כחול כמו תו, כחול כמו וריד וכמו נוצות, וכמו עיניך בחצות. כחול כמו גל עמוק בים, כחול כמו סוף של שטף דם, כחול מופשט, כחול כמו שפת האהבה. ובחצות, ובחצות, על פני ערים וארצות, אזחל כל עוד אפשר לזחול, עד שאגיע לכחול. ובחצות, ובחצות, אתה מטביע ניצוצות, ובין הלב לבין התחול, נובט הרעד הכחול. כחול כמו יערות בסתיו, כחול כמו דיו, כחול כמו תו, כחול כמו וריד, וכמו נוצות, וכמו עיניך בחצות. כחול כמו גל עמוק בים, כחול כמו סוף של שטף דם, כחול מופשט, כחול כמו שפת האהבה. תודה רבה. השיר הבא הוא קצת יותר ארוך. כבר הזדמן לי לקרוא אותו כמה פעמים. אני מקווה שבשבילכם הוא חדש. בכל מקרה, שיר יכול לחדש את עצמו. אני סוגר. אני סוגר חלון, דלת, ארון. סוגר טריס שפרפר לילה התגנף דרכו. אני סוגר את מלונת הכלב, את מאורת העכבר. אני סוגר תחנת רכבת ישנה ממנה ממריא הערפל. את מחילת החפרפרת, את קינה של הציפור, את ערוגת העץ, סוגר, סוגר. אני סוגר את כסת הדיו שהשיר נשפך ממנה, את המילון. את המילה תקווה אני סוגר בתוך בטן ריקה. אני סוגר את אם הפנינה, עיניים, דמעות, מזוודת זיכרונות קטנה. אני סוגר את המוזיאונים, את בתי המרקחת, את הקובות של הזונות. סוגר, סוגר. אני סוגר את יוסף קוף במסדרונות הטירה, את פרויד בבית משוגעים, את החמניות של ון גוך, את הפצע בתוך הגלד. אני סוגר את פי הבאר, למוות את הפה, לאדמה את הרי הגעש. את השיניים אני סוגר בתוך לסת שבורה. אני סוגר את הילדות בצמצנת אפר קטנה. סוגר בור באדמה, באבן ובשיש. סוגר את אפלטון במערה. סוגר את אירופה. סוגר את אלוהים בתוך כריכה ריקה. את שוקתי אני סוגר במרתף אבש, את אהבתי באזיקי ייאוש. לסגור, לסגור,
אני צועק מפה סגור, והכל פרוץ לרווחה. עמדתי על בימה קטנה וקראתי שיר. אחר כך אנשים מחאו כף, אנשים בכו, יללו. מהיציעים הגבוהים עלו שאגות של עונג, הצער כסס בלבבות. היו שחפנו פניהם בידיהם והשעינו עיניהם על מעקה. אישה אחת התפשטה וזרקה לה את שדיה. איש קשיש אחד מת במושבו. היו שקרו קרעים בבגדיהם, שלפוחיות שתן התפוצצו, התקרה נפלה, ואלוהים גהר פנימה מבועת כולו. האם החמיץ משהו שעוד לא היה? כל אותה עת עמדתי על הבימה כפוק האבן, הפכתי אדמה, מים, וקלחים של אש ניזו מהתופת של המילים. תודה רבה. אני רוצה להגיד לכם משהו על המקום הזה. אני לא יודעת אם זה יסגיר משהו על גילי המופלג, אבל אני גרתי במעונות האלף שם. החדר הראשון שלי בירושלים היה על הגבעה הזאת, אלה היו שבילי האוהבים שלנו, ושם יש פקעות של אירוס הדור, שהביא טוביה קושניר מהלמדי אי שם מאחרן, והכל נמצא במקום היפה הזה שפתאום, תודה גלעד, תודה נוח, הערתם אותו באור נפלא. כחול. אני מבקשת שתקנה לי עגילים בכחול, הקרוב לירוק וחצוב מהים והזמן. קנה ועווה לי עגילים, שני נטיפים בכחול. אני מבקשת מאוד שיהיה צינור אהבה, קושר ומביא וחומל, ויהיה משהו תלוי ומתנדנד, חפץ. עדות שפשטת את ידך ממך ונתת בידי הערומה מכל שעון, ופשטתי את ידי לפניי ונתת לתוכה זוג עגילים בכחול הקרוב לירוק שיגן עלינו מכל. ומתוך הספר החדש, אחי הצמאון, שיצא לפני כשלושה חודשים, ארבעה אולי. זה ספר לעילוי נשמת אחי הצעיר, שנפטר לפני שנתיים וחצי. וכל רגע שאני אומרת את זה, אני מחזיקה אותו עוד קצת בעולם. אז תודה ששמעתם. נהר שלא פוסקים אליו לעולם. לשווא ניסיתי להיזכר בגון קולו ולהזמינו לבוא, לחלומי, באתי אל הנחל, אל הצבים הרכים, לחוש את ניחוש המילים שיכול היה לומר לי. לטעום בלשוני ממפגש המים הבאים ממזרח הערים ולאלה ממערב, מלוח ומתוק וחוף שם נגעתי. בו חיכיתי לצבי שיבוא מעומק הזיכרון, להניח כפותיו ושפתיו על המים, יכתוב לי באדוות את הדברים הרכים שלא הספיק לספר, שנשפכו כמו הנחל עם דמו. אישה עברה על פניי, לכי לפגוש אותו, ואני אחכה לך פה. אמרתי לילדה יושבת ליד השולחן, מניעה את רגליה אנה ואנה עד שארית חייה. אבא עלה על אחת הספירות העליונות. הוא עלה כל כך צעיר וכה מהר
מאז הוא יושב כאיש עם מלאכים, הוא מספר להם במילים בודדות את כל הדברים שהיה עושה לו היה נשאר בארצות החיים. באור אחרון. באור אחרון, האור בא עד הים בכריה, השקיף עלינו מן הצלע ונכנס לתחומה החיוני של מחשבה שאספה אותנו אל עצמנו. רחקנו ממכאוב, רחקנו מהעיר, עדים לקיומנו הנברא מכל הימים שעבדו ועודם בידינו. בין חמש לשש לפנות ערב, ואולי בין שש לשבע, קרוב לקיצו של יום, בסיום החוזר של הלא מסתיים, כדרך הדברים האלה הקורים לנו בהמשכים. היופי עושה שקט בזיכרון בערגה חרישית, ואני שאיני מכיר עוד את עצמי מתחפר בשתיקה ברגע הקלה, מתבונן באיזו מתיקות עושה הזמן כליה בשנים העוברות, ופתוחי בשיפולי הבטן, איבריי הפנימיים מזהים התכווצות הקוראת לי להחליף בדחיפות את נקודת המבט. תחושה עמוקה שהחיים מניחים ידם על כתפיך. ברגע זה או אחר, כשהרקיע מהבהב בשלל צבעי קלמנטינה, אתה עשוי שלא להכיר את עצמך. אתה עשוי לשכוח מי אתה, לשכוח את התחושה המנגת של התוגה, הפושה בעורף ובאוזניים, אתנוך האוזן, לחוש רק רוח נחר, ולהיזכר איך יופיה בולע מילים כתומות מאושר ומאושרות כדרכן תחת השמש הבוערת, בורחות לכל עבר כפרשים על סוסים מבוהלים. היופי שבעצב נעוץ בעובדה שאתה מתבונן כל הזמן באחרים, ולא שאיש מאזין למילים הנבלעות בעיניו, ורואה איך צבע התפוז הנגרע והולך מהשמיים מכסה בדוק כחול גבעת קורקר זקופת רוחות, ומעורר איש שקט במים. העולים גלים גלים על מדף החול שלרגליה, רואה את היופי הדק המתאמר כמו ענן אבק מרוחק הקרב והולך, ואפילו אם קשה לעמוד או למדוד במכשיר מטאורולוגי כלשהו את עוצמת התוגה בלב או בשמי הערב, ללא דיבור, תוך כדי דיבור, מקהלת קולות. רוברט ג'ונסון, פלויד קאונסיל, צליל גיטרה, מין דיסטורשן כזה, המשביע אותך בחשאי, רק לאירוב. תחושה עמוקה שהחיים מניחים את ידם על כתפיך. תודה רבה. כשקטונתי מאוד, עמדתי במעגל, היבטתי סביבי, וראיתי פתאום רק את אבא שלי. איזה סיפור זה היה בינינו. הוא הכיל אותי בשר לוויתן, לימדתי אותו להקיא פרפרים. הוא מרח את אורו בשמן מכונות, תפרתי מפרשים מבגדי הבובות, בלעתי מצפנים בשביל הברזל, וצד בחנית לבבות צפרדעים. שלחתי לו נשיקות בכתב יתדות, הוא קלע לי צמא מקוצים של קיפוד, הוא צייר לי עיניים. חתכנו תולעים לשניים, טעמנו יחד קוק אבני כלבים, הוא חתך במסורת נעלי העקב.
ניסיתי לרדוף אחרי ציפורים ומשך את חזי במחית שיני פיל. בסוד גידלתי דג במי האסלה. הוא עשה לי דגידן, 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 דגידן. וידעתי, אני המשיח והוא החמור. וכשכל זה בא אל סופו, הוא הדביק לי לירה סטרלינג במקום העין השלישית. הוא החזיק את גפיי בין מלחצי ברזל. שלא התחלף האושר הזה. הושטתי יד, הושיט לי יד, הסתחררתי סביבו, הוא סיחר אותי סביבו, הוא סיחר אותי סביבי, הסתחררתי סביבו. הרמתי ידיים, הרמתי רגליים, איבדתי אוויר, איבדתי מים, איבדתי אוויר, איבדתי מים. האדמתי בפנים, האדמתי מבפנים, האדמתי בפנים, האדמתי מבפנים. מה שאני ראיתי שם, מה שאני ראיתי שם, שום דבר לא הכין אותי לזה מעולם. כדי שנסיים באווירה שוב משועשת, איכשהו נראה שמשוררים אוהבים לסיים ככה, אני אקרא שיר שנקרא תעלולים נוירונליים. בלילה מהומה גדולה מאיימת לפרוץ מנחיריך. הפיכה צבאית קמה לך בזרג. ניל ארמסטרונג נועץ לך כוכבים ופסים בדיוק במרכז הגרוגרת. צ'אוצ'סקו אלנה ממיינת עקבי תנין לאורך ירחיך. עמוק בתעלות אוזניך וירג'יניה וולף צוללת אל מותה, ומהטמה גנדי שובט רעב בין בהונות הרגליים שלך. אבל לך כל זה לא נוגע. אתה חולם...